למה קרמית? בגלל הבית הפרטי עם הגינה. בגלל המיקום והקרבה לכביש 6. בגלל החינוך והנוף מהמרפסת. קרמית, בגלל השכנים. הצטרפו ל-180 המשפחות שכבר שותפות ביישוב החדש קרמית שבצפון הנגב. הזדמנות לקהילה חלוצית וצומחת, איכות חיים ובית צמוד קרקע מרווח במחיר דירת 3 חדרים בגוש דן. התקשרו 086-299-002 או ייכנסו לאתר karmit.org.il. הרשמה מסתיימת ב-3 בספטמבר.